בוקר אור לשבוע מבורך לכל בית ישראל, מנויים ומנויות יקרים שנמצאים בערוץ היוטיוב שלי. כנראה שהיינו צריכים להגיע למצב לא כל כך נעים, למצב בו כרגע אנו נמצאים בימים לא כל כך שקטים, בכדי שאני אעלה סרטון לערוץ, מאחר ולא העליתי תקופה ארוכה מאוד בשל עבודתי ועוד בשל מספר דברים אחרים. אני יוצאת פה בקריאה לעם ישראל. עם ישראל, תזכרו שהקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו, והוא תמיד נמצא איתנו בכל מקום. הוא צילנו על יד ימיננו. הקדוש ברוך הוא צילך על יד ימינך, נאמר. והקדוש ברוך הוא מגננו, הוא מצילנו מידם, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נקרא. הם קראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. יש פה איזשהו מצב שכרגע הקדוש ברוך הוא מראה לעם ישראל שיש צורך להתעורר, שיש צורך לאחדות, שיש צורך לאהבה, לאהבת חינם בין הזולת, לחבר כמה שיותר בין קצוות, מצפון לדרום, ממזרח למערב, כי זה משהו שכרגע אולי רק נמצא באזור הדרום וקצת למרכז, אבל יש גם עכשיו קריאות מהצפון. אז לכן הקדוש ברוך הוא רוצה לקבץ את כל עמו ישראל מכל הכיוונים, שכולם יהיו בנתינה ובאהבת חינם, ולכן כמה שפחות לראות את הטלוויזיה, כי שם נמצאים כל מיני חדשות שמכניסות לחרדות, מכניסות לפחדים מיותרים, ולכן אני ממליצה בכל לשון של בקשה, במקום לשבת ולראות את החדשות שמופצות. נכון, יש הנחיות של פיקוד העורף, אפשר להוריד את האפליקציה של פיקוד העורף, שאם יש איזושהי התראה, צפירה, אזעקה, צופרים שמופעלים באזור שלכם, זה יופעל. וכמובן הנחיות של פיקוד העורף לרדת לאזורים מוגנים, להיכנס לאזורים מוגנים, זה שומר חיים. ונשמרתם לנפשותיכם מאוד, אמרה התורה. אך לא לשכוח שבמקום לשמוע את החדשות הללו, יש אפשרות לשבת ולומר תהילים, כי תהילים נגד טילים, נאמר. וכן, יש אפשרות לשמוע קצת מוזיקה מרגיעה. וכמובן שאני כאן. אני אשמח מתחת לתגובות כל מי שזקוקה או מעוניינת בשיחת אפילו וידאו וואטסאפ, כרגע לחיזוק, ליציאה מחרדה, למקום של הרגעה. אני כאן, אני מוכנה לתת ממני אליכם. ואני שוב פעם קוראת בכל לשון של בקשה, הכל זמני, ופה זה המקום שהקדוש ברוך הוא בודק אותנו עד כמה יש בנו אמונה, כי במקום שהכי קשה לנו צריכה להתחזק בנו יותר האמונה, וכעת האמונה תתחזק אצלנו יותר. נפנה אליו, כי אין לנו אף אחד אחר ואין עוד מלבדו. אם לא אבא שבשמיים, אין לנו אף אחד אחר שיכול, כי הוא בורא העולם והוא יכול על כל העולם. וכל מה שהוא עושה כרגע, הכל טוב ולטובה. כי לאחר מכן צריך להגיע דברים טובים מאוד. ולכן תמיד כשיש איזושהי ירידה, להבין שצריכה להיות איזושהי עלייה טובה. אני שומעת, מגיעים אליי כל מיני טלפונים והודעות וואטסאפ, לאנשים חרדים שאומרים להם שזו מלחמה שתתמשך כ6 חודשים. עזבו מה אומרים, מה מצפים. הקדוש ברוך הוא חנון ורחום, ואין עוד מלבדו, והוא יכול כערף עין בשנייה אחת לעצור את הכל. אבל קודם כל הוא מבקש מאיתנו להיות באהבה, לקבל את המסר שמביאה איתה המלחמה הזו. וכן, אם אנחנו לומדים את המסרים ומתחזקים באמונה ונמצאים בתשובה ועוזרים לזולת ותמיד זוכרים שאין עוד מלבדו, הקדוש ברוך הוא ימתיק מעלינו את הדינים כמה שיותר מהר,
כי הוא אל רחום וחנון. וכן מפה שולחת החלמה מהירה לכל הפצועים, מחזקת את ידיהם של צבא ההגנה לישראל ואת כל מי שנמצא מטה שהוא צבא ההגנה להשם, שהם כמובן בתפילות ובתחנונים, שזה גם אנחנו, כאשר אנחנו מתפללים, אנחנו נותנים כוח לאותם צבא הגנה לישראל, לאותם חיילים שהולכים בחירוף נפש והולכים לקידוש שם השם, וכן לעילוי נשמת כל אלו שנפטרו, וכמובן לכל החולים והפצועים רפואה שלמה כהרף עין. אוהבת את כולכם, ושנשתמע רק בבשורות טובות, וימים טובים עוד לפנינו. אז לכן בואו תראו את זה כנקודה שהיא רק כהתחלה למשהו טוב שהולך להיות. חזקו ואמצו, ואל תשכחו, אין עוד מלבדו. והקדוש ברוך הוא תמיד איתנו, לעולם לא עוזב אותנו, ועם ישראל חי וקיים. אוהבת את כולכם, המשך שבוע טוב עם בשורות טובות, נשתמע.